הבית. לגבי הלוגו, אני חושבת שזה לא נכון לתפוס כל כך הרבה גובה. הלוגו מאוד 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 רחב בגובה, וזה נדל"ן מאוד יקר. הייתי עושה קלרה גן, אדריכלית הייתי שמה כאן, אוקיי? כי אם אני נכנסת, נגיד, לתמונות פנימיות, אוקיי, אני רואה, תלוי איזה נגלל יש לי, אבל בגדול זה לא נראה טוב. בגלל זה את הלוגו אפשר להקטין. אוקיי, אודות המשרד, תמונה מהממת, מאוד אהבתי. קצת להקפיד על פסיקים, נקודות. אוקיי, כאן למשל להוריד שורה. על עצמי צריך להיות בבולד. אוקיי, השאירו פרטים וכל זה. עכשיו ראיתי את הרשתות החברתיות. יש פה איזה באג עם הקפיצות. צריך לתקן את זה. ככה, יש לי בעיה קצת עם הניתוב באתר. אני בעד תמיד לשים את ההתמחויות ואפשרות לראות של הפרויקט. עכשיו, שכתוב בית פרטי או בית פרטי, תכנון ועיצוב, זה פחות מעניין את הגולש, יותר מעניין אותו מה הבית הזה ואיפה הוא נמצא וכמה חדרים. אז לא הייתי כותבת את זה ככה, אוקיי? אם אני הולכת נגיד לאדריכלות, אוקיי? אז תכנון אדריכלי לא טוב. לא טוב שהכל נראה ככה. אז הייתי כותבת בית משפחת, זה בשוהם, בית משפחת יותר מעניין. אני אראה לכם איך זה עובד באתרים אחרים. אוקיי? יש לנו כאן אתר, אני אראה את עמוד הבית. אוקיי? אנחנו חילקנו את זה גם לפי המשפחות, אוקיי? זה כאן בעצם הגלריית פרויקטים, וגם לפי עיצוב חללים. בעיצוב חללים חילקנו את זה לחדרים, כי יש כאלה שרוצים רק חדרי שינה, יש כאלה רק רוצים חדרים ציבוריים. אז כאן זה למשל, יש הרבה טקסט שזה טוב לגוגל, אוקיי? אז לכל דבר בחלל ציבורי, נגיד יש משפט, למטבחים יש משפט, אוקיי? ותמיד אני גוללת, אני יכולה להגדיל את התמונות כמובן ולראות את זה בגדול, אוקיי? אבל אני רואה את זה לפי חללים, כי אם אני רוצה נגיד לעשות רק את החדר הרחצה שלי, אז אני לוחצת כאן ואני מקבלת את חדר הרחצה שלי. אז זה הפרויקטים לפי משפחות, זה עמוד הבית, ואת חדרי רחצה, יש לי כאן את כל החדרי רחצה. שאלות תשובות. שאלות תשובות, הייתי עושה שהשאלות והתשובות לא יהיו בנאליות. קודם כל יש לו פה בעיה עם ימין ושמאל, את זה להעביר שמאלה, אוקיי? השאלה צריכה להיות נכונה, אוקיי? לא צריך את המילה תשובה, ברור שזה תשובה. ונקודות, פסיקים, להקפיד על הדברים האלה, זה נראה כאילו שטותי, אבל זה מאוד חשוב, אוקיי? עכשיו, יש פה דברים שהם ממש בנאליים, מהו תפקיד האדריכל, פחות מעניין, אוקיי? לחשוב על שאלות יותר שאנשים שואלים בפועל, אוקיי? לגבי כתבות ומאמרים, מאוד יפה, אוקיי? הייתי רוצה איזה זום כזה יפה, איזה אלמנט. יש פה בעיה עם הפסיקים ונקודות, זה צריך להיות בצד שמאל, אוקיי? ראיתי שיש פה פייסבוק, וואטסאפ, זה מהמם. לא צריך לעשות 1, 2, 3, אף אחד לא יגיע לדף 2, 3, אין סיכוי. מה שצריך לעשות זה לעשות פה טען עוד, אוקיי? למה? כמו שבפייסבוק, לזה התכוונתי שהפנים חתוכות. כשעושים גלילה נוספת, זה כמו בפייסבוק, וזה כמו בכל הרשתות של הקניות. זה גלילה אינסופית. גלילה אינסופית גורמת לגולש להישאר יותר באתר, וזה מיותר לעשות 1, 2, 3, לא עושים ככה. פשוט שהוא גולל למטה, הוא טוען עוד ועוד ועוד. עכשיו, בתוך הפוסטים, התמונה מאוד גדולה, אוקיי? קישורים, אפשר לשים קישורים לא כאלה מכוערים, אוקיי? להוריד שורות, נקודות, פסיקים, זה נראה גוש טקסט. עכשיו, אם אנחנו רוצים סרטון, למה לא לשים את הסרטון כאן, אוקיי? אם אני הולכת לסרטון, אז זה דורס לי את האתר. כשהאדריכל שלכם מדבר איתכם על הקלות, על התנגדויות, אז לא טוב. אתם בכלל יודעים במה מדובר? ממש לא טוב. היי, אני חן ויזצקי. מה שצריך לעשות זה לשים את הסרטון פה, שהם לא יצאו מהאתר, יצאו מהאתר, איבדנו אותם.
אוקיי? וגם כאן אפשרות לשיתוף ברשתות חברתיות, שתף בפייסבוק, שתף בזה, שאנשים שקוראים את המאמר יכולים לשתף ישירות מכאן, מאוד מאוד חשוב. אז פרויקטים הייתי עושה לפי, גם בעמוד הבית הייתי עושה לפי חלקים בבית, אוקיי? זאת אומרת חדרי רחצה, חדרי ילדים וכאלה. כאן התהליך לא כל כזה ברור, אוקיי? התמחות, פרויקטים נבחרים, תהליך עבודה ועוד פעם התמחות. משהו לא עובד כאן. איך חדרי כביסה, כאילו יש פה קצת בלגן. עכשיו, לצפייה בכל החוות דעת, כתיבת חוות דעת שאנשים כותבים, זה ישירות מהפייסבוק, בואו נראה. לא. אין פה איזה, גם אפשר לעשות ישירות מהפייסבוק, ישירות מגוגל, זה אין בעיה, אבל כדאי שיהיה הקלטות של סאונד, פנים של האישה עם סאונד, אוקיי? יותר נכון. לכל פרויקט, רגע, בואו נלך לאדריכלות, צריך שיהיה כתוב את כל התהליך, אוקיי? צללו פנימה, אז ממש לכתוב את כל התהליך ואת כל התמונות של אותו פרויקט. יש לי את מתי זה נבנה, סוג הנכס, לעשות כותרות כאלה שיהיה יותר קל לקרוא. אפשר אפילו לעשות אייקונים, אוקיי? לגבי הרשתות החברתיות, פה הייתי שמה יותר מקלרה, זה יפה ששמת את התמונה שלך, מאוד חשוב, כי אנשים עושים עסקים עם אנשים. שימי לב שאין לך כאן קישורים, תכניסי את האתר שלך, מאוד חשוב, פרטי התקשרות, דף זה לכל דבר ועניין עסקי, וזה צריך להיות עסקי. פה עשית מצוין, אני אוהבת את הזה עם הכובע, זה מחולק מעולה, רק את הלוגו, פעמיים כתב יד, אולי הייתי שוקלת להעביר אפילו את האדריכלות לכתב אחר. Okay. מה הסגנון שלך? שאלות תשובות, יש כזה, לזה התכוונתי, שיתוף ברשתות חברתיות, אבל מה הסגנון שלך? עשינו פה שאלון כזה, איזה וייב את? כאילו, בקתה מרוחקת אי שם, אז זה אומר שאת כפרית. מה זה בית בשבילכם? מקום לשים את הראש, מקום לעצמי, ואז הוא שולח לכם את השאלון, שולח ללקוח את השאלון, זה מאוד נחמד, איזה חומרים אתם מעדיפים? עץ, ואז הוא מחשב את התוצאה. אתם אוהבים עיצוב פנים כפרי, אתם מחוברים, טלפון לקריאה לפעולה, מאוד מעניין ואפשר לשתף ברשתות, אז זה גם פיצ'ר שיכול לעזור לך. אוקיי, אני אלך לעמוד הבית. אוקיי, עמוד הבית, גם פה זה תופס לי יותר מדי בגובה, אוקיי? התפריט אומנם עשו לו אותו סטיקי והוא יפה, אבל אין לי פה אישור, 1, 2, 3 נבלה, יש פה קצת בעיה בסלולר. פה תשימי את זה בירוק, אני יודעת שזה פחות קלאסי, אבל יבינו שזה וואטסאפ, אוקיי? וטופס צור קשר, מתחת לכל עמוד טופס צור קשר, זה פוטר, חלק תחתון. זהו בגדול, יש פה תיקונים, האתר מאוד יפה, אבל אפשר לשפר את החוויית משתמש. שיהיה בהצלחה.